היי, היום בשיעור השלישי של פייתון נלמד את הפקודות כדי שהמכונית שלנו תיסע ישר. ניכנס לפייתון. דבר ראשון, אני רוצה להראות לכם מה אני רואה כאשר אני מחבר את ההאב. אני מדליק את ההאב בלגו, אני לוחץ על כפתור החיבור, אני בוחר בלוטוס, וכאשר הנקודה הופכת לירוקה, ההאב מחובר. בפינה הימנית אני רואה את המנועים והחיישנים שמחוברים ואת הערך שלהם. הערך של החיישן צבע שהוא רואה לבן, הערך שרואה החיישן מרחק זה 42 סנטימטר, והמיקום היחסי של האנקודר של המנועים, וכן את הערכים שרואים הג'יירואים שבהאב. בתוכנה אני צריך דבר ראשון לייצר אובייקט שיודע לקרוא את הספרייה, ה-classes, שלזוג המנועים נקרא לו מוטור. קיימת חשיבות בפייתון לכתוב את הפקודות בצורה מדויקת. למשל, אני אטעה ואכתוב אות קטנה במקום אות גדולה. תופיע לי הודעת שגיאה בתחתית המסך. אתם רואים שהשגיאה היא בשורה 8, וגם כתוב מה השגיאה. עכשיו אני אתקן את השגיאה. הפקודה הראשונה היא להגדיר את המהירות בברירת מחדל המנועים. אני אגדיר 50, הערכים האפשריים הם בין 0 ל-100. אני רוצה שהמכונית תיסע קדימה 2 שניות. ניתן לעשות זאת בשתי דרכים. אני אראה לכם את שני דרכים שתכירו את הפקודות. בדרך הראשונה כותבים פקודת התחלה למנועים. אחר כך פקודת להמתין 2 שניות. ולאחר מכן אני נותן פקודה למנועים לעצור. אתן פקודת המתנה של 2 שניות, ואז אכתוב את הדרך השנייה הקצרה. מגדירים פקודת move שבה בעזרתה מגדירים פרמטר ראשון את משך הזמן 2. ואחר כך כותבים בגרשיים את המילה שניות. בואו נראה את המכונית. לפי התוכנה, הרובוט ייסע פעמיים קדימה.
כדי לנוע אחורה, נשנה את המהירות לסימן מינוס. קיימות דרכים נוספות להגדיר נסיעה בקו ישר? כתבתי זאת מראש. דרך ראשונה, למצוא מספר סיבובי מנוע. זאת הפקודה. הפרמטר הראשון, מספר הסיבובים, ובגרשיים רושמים רוטיישן. דרך שנייה, זה להגדיר את מספר המעלות. לדוגמה שלנו, לסיבוב של הגלגלים ב-180 מעלות, וכתבנו degrees. דרך שלישית, זה לכתוב מרחק בסנטימטרים, במקרה שלנו עשינו 5 סנטימטר. הלגו יודע לחשב מרחק כי יש לו אנקודר אבסולוטי, והוא יודע את גודל הגלגלים שהוא אחיד, לכן הוא לא יכול לחשב את המרחק אם תשנו את הגודל הגלגלים. החישוב לא יהיה נכון. בואו נראה את הנסיעה של הרובוט. בהתחלה קדימה ואחר כך אחורה. לפי התוכנית, הרובוט ייסע פעמיים קדימה ו3 פעמים אחורה. אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק ותגובה.